זה פעם ראשונה שאני מראיין את הבוס שלי, בדרך כלל זה הפוך, אז נראה איך זה עובד, אני אקבל אותו לעבודה או לא. בכל מקרה, תודה גיל שהגעת, כשיזמנו את הכנסים האלה לפני 5 שנים, אז בעצם המטרה הראשונה הייתה בעצם אולי לשפר ולחזק את היכולת של פרודקט מנג'מנט בכלל בארץ, ולראות רמות של מצוינות בנושא של פרודקט מנג'מנט בכלל, ואיך אנחנו מפרים אחד את השני בנושא הזה. ואחד מהדגשים הכי משמעותיים זה הנושא של נטוורקינג, באמת שכל אחד יכול לשמוע מאחרים על דברים שהם עושים והחוויות שהם עושים, ומתוך זה באמת לשפר את היכולת שלנו כאנשי מקצוע לכל דבר. אז לכן השנה חשבנו להזמין אותך למפגש קצר. אנחנו חושבים שאנחנו באמת, המטרה הייתה שנוכל לספוג מהניסיון שלך גם כיזם, כמנהל וגם כמי שעובד הרבה מאוד עם מנהלי מוצר במשך הרבה מאוד שנים. אז אם ברשותך כמה שאלות שרציתי לראיין אותך, ובסוף יהיו כמה שאלות גם מהקהל. אז אולי נתחיל ונלך אחורה. השנה אנחנו, ב-2018, אנחנו נחגוג 25 שנה לצ'ק פוינט. ובהסתכלות אחורה, אז באמת אם הסתכלו על אחורה, סך הכל יזם את הנושא של State of Inspection, של Firewall, אז באמת השאלה שאני רוצה לשאול זה, מה גרם לך ספציפית להשקיע בתחום הזה ולהחליט שזה התחום שאתה רוצה להשקיע בו בנושא של הגנה אינטרנטי בזמנו? אז קודם כל אני, מאז שהייתי, כי אני חושב ילד בערך, נורא רציתי לבנות את המוצר שלי וליצור ולהוביל במשהו, וחיפשתי הרבה רעיונות. זה לא בהכרח הנושא של אבטחה היה הנושא הראשון שקפץ לי לראש, ממש לא אפילו. ואת הרעיון של טכנולוגיית אבטחה הגעתי אליו עוד כשהייתי בצבא, בשנת 89, פיתחתי איזושהי מערכת אבטחה כזאת בצבא, וכשהשתחררתי חשבתי שהוא רעיון מעניין, אבל למען האמת חשבתי שאין לו, שזה לא כל כך, זה לא תחום מעניין כל כך, של ללכת לבנקים גדולים, צבאות, ארגונים ממשלתיים, ולשכנע אותם בשנת 91 שהרשת שלהם לא מאובטחת, זה לא מאוד מלהיב. אז עשיתי הרבה דברים אחרים, בתחומים אחרים, לגמרי אורתוגונליים, בתחומי הדפוס, בתחומי ה-PCB, ועוד אפילו עוד תחומים אחרים עוד יותר איזוטריים, ובשנת 93 פתאום התחלתי לראות את הדבר הזה שנקרא אינטרנט קורא. למי שפחות מכיר את ההיסטוריה של האינטרנט, האינטרנט הייתה קיימת בתור רשת אקדמית מסוף שנות ה-70, ובעצם נפתחה לעולם בשנת 93, סוף שנת 92-93. עכשיו, בתור ישראלי שיושב כאן, זה היה מהפכה אדירה. קודם כשעבדתי עם חברות ולקוחות בחו"ל, להעביר קובץ זה היה לחייג במודם, לשלם $3 לדקה, הקונקשן מתנתק כל כמה זמן, ובסוף אתה שולח דיסקט בדואר וזה לוקח שבועיים, וזה הדרך הכי טובה להעביר. ופתאום ראיתי את הדבר הזה שאתה מסוגל לשלוח מייל ושהוא מגיע תוך דקות, ולהעביר קבצים, לגשת לאינפורמציה, אני מדבר פה עוד לפני המצאת הווב, אז זה לא, זה עדיין היו דרכים לגשת לאינפורמציה, וזה נראה לי אחד השווקים הכי הכי מלהיבים, שייתן לנו באמת, יכול לשנות את העולם, היכולת לתקשר בין כולם. עכשיו היום, 25 שנה אחרי זה, זה קל לראות שזה קרה, וזה קרה כמובן במימדים הרבה הרבה יותר גבוהים ממה שיכולנו לצפות, אבל זה נראה לי מאוד מלהיב. עכשיו השאלה הראשונה של כל מי שהתחבר לאינטרנט, כל ארגון, כל חברה, זה היה, אוקיי, יש שם בחוץ 15,000 אוניברסיטאות, איך אנחנו שומרים על עצמנו מפניהם? וצריך הבטחה, ואז אמרתי, יש לי את הרעיון. אז בעצם השילוב של התחלת צ'ק פוינט, זה היה באמת החיבור בין שוק שנראה לי אז השוק הכי מלהיב בעולם, שוק האינטרנט, לרעיון שהיה אצלי בראש כבר 3 שנים, ובינתיים זה הוכיח את עצמו נכון. אז אני חושב ש... קודם כל יש הרבה פה מהקהל שהם בסטארט-אפים, חברות מאוד צעירות, ו... אני חושב שאחד מהתפקידים המשמעותיים של יזם זה גם במובן מסוים להיות מנהל מוצר של המוצר שלו או של החברה שלו. אז איך בשלבים המאוד מוקדמים, איך אתה כיזם, כמנכ"ל, אולי כמנהל מוצר ראשון של החברה, איך אפיינתם את המוצר, איך החלטתם על אסטרטגיית השיווק, ומה הדברים המיוחדים שבסופו של דבר הם הצליחו בתור חברה ישראלית לחדור לעולם, לארצות הברית לצורך העניין, עם המוצרים? איזה דברים אתה זוכר כאולי טיפים לחבר'ה צעירים פה, באמת איך לחדור לשוק הזה והנושא הזה? אז קודם כל, אחרי ההרצאה של לימור פה, אני חושב שיכולתי להיות מנהל מוצר, יכול היה די להתאים לי, וזה מאוד מתחבר לדברים שעשינו בתחילת הדרך. זאת אומרת, מצד אחד באתי עם רעיון לטכנולוגיית אבטחה, מצד שני ראיתי שוק מבטיח, ומפה היה צריך להתחיל
לא רק לפתח את המוצר, שזה הדבר העיקרי שעשינו בחודשים הראשונים לפחות, אבל גם לאפיין אותו. ובפירוש בשלבים הראשונים עשינו המון המון מחשבה מה צריך להיות במוצר, מה לא צריך להיות בו. ראיינו אנשים, שאלנו, חשבנו והגענו לתוצאה שהיא מאוד, מאוד שונה ממה שהתחלנו. זאת אומרת, הטכנולוגיית הבטחה הבסיסית של, שנקרא Stateful Inspection, היא אכן הייתה הטכנולוגיה הזאת, והיא הבסיס הטכנולוגי, שוב פעם, אכן לפני 25 שנה, היום זה כבר משהו אחר לגמרי, אבל על זה חשבנו האם אנחנו צריכים מי הלקוח שלנו, איזה סוגי ארגונים, איזה סוג של ניהול צריך. בהתחלה אנחנו היינו, בהתחלה היו מנהלים אבטחה או הדברים שלנו באמצעות פרוגרמינג, באמצעות, היה לנו סקריפטינג לנגוויג' שעושה את זה, מהר מאוד אמרנו, רק רגע, אם אנחנו רוצים לקחת את המוצר הזה לשוק האמריקאי, לקוח שנמצא 10,000 קילומטר מפה, אנחנו לא יכולים לבוא ולתכנת ולהתקין, כמו שדרך אגב היו, עשו אז רוב המתחרים. לא היו הרבה מתחרים, אבל האחד או שניים שהיו, זה היה טולקיטים כאלה שבאים ומתקינים ועושים בתור פרויקט ללקוח. אנחנו אמרנו, לא, הלקוח שלנו באמריקה, אנחנו פה בישראל, אנחנו צריכים מוצר ש... אני זוכר את האפיון מאוד ברור, שמוצר שמגיע על דיסקט אחד, אפשר להתקין אותו בעשר דקות, ויש לו graphical user interface שהוא אינטואיטיבי, וכל אחד יכול להפעיל אותו. עכשיו, היום זה נשמע די טריוויאלי, לשנת 93 זה היה מהפכה גדולה, ושנתיים, שלוש אחרי זה עוד נאבקנו על המקום של זה בשוק. כי אמרו לנו, מה פתאום, מוצר אבטחה זה לא משהו עם אייקונים וצבעים, זה משהו שבאים מומחים ועושים לו, כאילו, professional services בלהתקין אותו. ואנחנו, דווקא מהיותנו ישראלים, נאבקנו על ה, על ה, על המקום הזה. אחרי זה אמרנו, אוקיי, איך מנהלים אותו? מנהלים, פנייה לאינטרנט זה gateway אחד, או firewall אחד, ודיברנו עם כמה אנשים, ואחד אמר לו, היום הכל צריך להיות מבוזר. עכשיו הוא בא בכלל מעולם אחר ופחות הבין את זה, אבל לקחנו את הרעיון הזה ובנינו Enterprise Distributed Management להתקנות שיכולות להתפרס על פני הרבה gateways. עד היום, 24-25 שנה אחרי, זה אחד היתרונות התחרותיים הגדולים של צ'קפוינט, היכולת לנהל סביבות גדולות, מורכבות, מבוזרות. אז זה כמה דוגמאות לאיך עשינו את זה. עכשיו, על כל הדברים האלה, כמובן, עשינו הרבה מאוד, מעבר לרעיון, הרבה עבודה באיך לממש את זה. ואולי אפילו סיפור אחרון, כשפיתחנו את המוצר, עבדנו על זה כמה חודשים, הגענו למצב שמוצר שיש לו את כל המאפיינים שאמרתי כאן, הראינו את זה לכמה אנשים, הצגנו להם, ואחד מהם הסתכל, אמר, תראו, זה עובד, זה עושה את מה שאתם אומרים, זה כמובן, זה עם user interface, שזה הרבה יותר ממה שקיים בתעשייה, אבל זה לא ממש מצוין, זה לא הכי אינטואיטיבי, זה לא הכי פשוט, ודווקא נתן לנו כמה רעיונות איך לבנות ממשק משתמש הרבה יותר אינטואיטיבי, הרבה יותר מה שאנחנו בעצם מכירים היום בצ'קפוינט, שהוא object oriented עם אייקונים, עם דברים כאלה. לקחנו את כל ה-user interface שפיתחנו, מחקנו אותו, ו... למרות שכבר הגענו לדדליין שקבענו לעצמנו לסיים את המוצר, כתבנו את כל ה-user interface מחדש לגמרי, במשהו שהוא באמת הפך להיות היום הגולד סטנדרט שוב פעם, לא היום, זה הפך להיות הגולד סטנדרט לפני 23 שנה, 23 שנה אחרי, אותו קונספט עדיין משרת אותנו, והוא עדיין עכשיו מוביל בכמה שנים על המתחרים בתעשייה. טוב, אז אני רוצה לעבור מפה אולי לנושא של פרודקט מנג'מנט, ושוב, אתה עברת הרבה מאוד מנהל מוצר בצ'ק פוינט, וחנכת הרבה מאוד מנהלי, והנחית הרבה מנהלי מוצר. מאוד מעניין אותי לראות איך אתה מגדיר את התפקיד של מנהל מוצר בחברה כמו צ'ק פוינט, לא בכלל, איך אתה מגדיר את התפקיד הזה? אז קודם כל אולי אני אתחיל בהקדמה, אחת המהפכות הגדולות שעברה התעשייה שלנו של הייטק ב-20 שנה האחרונות, זה בעצם העובדה שהמקצוע הזה ועוד הרבה מקצועות אחרים קיימים. בימים הראשונים של צ'ק פוינט, כשחשבנו, כשגדלנו קצת, שהגענו משנת 93 לשנת 96, והתחלנו לחשוב על בניית חברה ולהכניס תהליכים כאלה כמו ניהול מוצר, לא היה בעצם הדומיין הזה בארץ, לא יכולנו למצוא כאן אנשים. זה שכאן יש היום 900 איש בחדר, זה מדהים, זאת אומרת, זה מראה כמה התעשייה התפתחה ואיך התפתחו הדברים האלה. ובהתחלה באמת המודל הרבה פעמים של ניהול המוצר היה המודל האמריקאי, שאומר שיש איזשהו מנהל מוצר ממרקטינג, שהוא מגדיר מה צריך לעשות המוצר, ובעצם עושים כמעט אאוטסורסינג למוצר למפתחים. המודל הזה אני מאוד לא התחברתי אליו, גם בגלל הרקע שלי בתור מפתח, וגם בגלל שבסוף אינוביישן ויכולות של מוצר זה איזשהו תהליך שכולם תורמים אליו, זה לא אאוטסורסינג של מערכת למפתחים בצד השני של העולם.
ולכן המודל שלי אמר שמנהל המוצר צריך להיות מישהו שבעצם מקשר בין האינוביישן בחברה ללקוחות, למודל העסקי. מצד אחד זה צריך להיות מישהו שמסוגל להבין את המוצר, אולי אפילו לתכנן חלקים ממנו. מצד שני זה מישהו שצריך לתת הרבה מקום למפתחים שמביאים את היכולות שלהם. ובעצם הגבולות הם מאוד רחבים, כי זה מאוד מאוד תלוי במנהל מוצר, ולעומת זאת מי עובד מולו בתור מפתח המוצר, שזה שני גורמים שצריכים לעבוד כל הזמן ביחד. אז אחד מהדברים שבאיזו פגישה שנפגשנו, דיברת איתי על נושא של usefulness, או בעצם שמנהל מוצר גם צריך להסתכל על השימוש שיהיו של מוצר. אם אתה יכול להרחיב על ההסתכלות הזאת, באמת על הפן הזה של תפקיד של מנהל המוצר. אז אני בהחלט חושב שאחד הדברים הכי קריטיים למוצר טכנולוגי זה לא אוסף של יכולות, אלא זה איך מנגישים את היכולות האלה למשתמש שלנו, ואיך הופכים את זה לדבר הכי פשוט והכי אינטואיטיבי. זה, כפי שתיארתי את היוזר אינטרפייס הראשון שלנו, זה בפירוש הדבר שעברנו, מי לקחת מוצר, ובכלל, דרך אגב, ההבטחה, התחום שאנחנו עוסקים בו, זה תחום מאוד טכנולוגי, מאוד מורכב, מאוד מסובך, מעט מאוד אנשים מבינים את הטכנולוגיה לעומק ואת כל הטכנולוגיות, והמטרה שלנו היא לא לבוא ולהגיד, יש לנו את הטכנולוגיות הכי טובות, 30 כאלה, 50 כאלה, אלא המטרה שלנו להפוך את זה למשהו נורא נגיש, שכל מנהל רשת, מנהל הבטחה בחברה, בלי להיות המומחה הכי גדול, מסוגל להפעיל את זה, מסוגל לקבל את ההבטחה הכי גבוהה. כמו שמי שמתכנן טלפון סלולרי, זה המטרה שלו לא להנגיש עשרות טכנולוגיות של שידור, קליטה, אלא בעצם להפוך את זה למשהו נורא אינטואיטיבי, שאנחנו לוחצים על כפתור ומגיעים לבן אדם השני. ואני חושב שפה זה מקום שבדרך כלל למנהל מוצר יש תפקיד מאוד מאוד חשוב, כי ככל גם בחברה קטנה מאוד, גם כשיש שני מפתחים, וגם בוודאי בחברות גדולות שיש עשרות ומאות מפתחים, כל מפתח רואה את היכולת הטכנולוגית, רואה את הפן שלו, איך לוקחים את כל הדבר הזה והופכים אותו למשהו מאוד נגיש, מאוד פשוט, זה האתגר הכי הכי גדול, ופה צריך איזו ראייה מערכתית הרבה יותר רחבה, וגם ראייה שבאמת מתחברת למטרות של הארגון. האם מה שאנחנו רוצים לעשות זה משהו נורא מורכב או משהו נורא פשוט? נגיד, אם אנחנו מפתחים עכשיו מוצר למשתמשים, לעסקים קטנים ומשתמשים ביתיים, שאז הפשטות צריכה להיות over, או למוצר לפורצ'ן 100, שבו עדיין צריך להיות פשוט ונגיש, אבל צריך לתת הרבה יותר גישה למשתמש לכל היכולות הנחבאות יותר של המוצר. ואת האינטגרציה הזאת בדרך כלל מאוד קשה למפתחי המוצר לעשות, ובדרך כלל תמיד צריך עין חיצונית שגם מבינה את הלקוח, ובעיקר שהיא חיצונית, שהיא לא מושקעת בפרטים. ואני חושב שזה אחד התפקידים הגדולים של מנהל המוצר. אחד תמיד האתגרים או השאלות הגדולות בנושא של ניהול מוצר זה איפה אנחנו צריכים לשבת. כלומר, מצד אחד יש פה 900 איש שמייצגים הרבה יותר מאשר רק 900 איש בחדר הזה פה, והדילמה תמיד הגדולה היא לשבת קרוב לפיתוח או לשבת קרוב לשוק. ואחד מהשאלות שאני רוצה לשאול אותך, איך אנחנו מתמודדים עם זה בצ'קפוינט, מה תפיסת העולם שלך, מה הראייה שלך לנושא הזה, כי זה באמת דילמה מאוד קשה, איפה באמת צריכים לשבת מנהלי המוצר בארגון. אז אני חושב שבצ'קפוינט עברנו גם וגם את שני המודלים, זאת אומרת, עברנו מודל שהפרודקט מנג'מנט היה מובל על ידי קבוצות ואנשים בארצות הברית, שמאוד האמנתי בו דרך אגב, כי זה בעצם מייצג כלפי הפיתוח את הלקוח ואת השוק ומבין אותו. כפי שאתה יודע ומוביל, עברנו למודל הפוך, שבו כל הפרודקט מנג'רס שלנו, או כמעט כולם, יושבים בישראל ומפרנסים היטב את שורפים את הכיסאות של הביזנס קלאס בחברות התעופה, כי הם טסים כל הזמן לחול. והמודל הזה, אני חושב שהוא המודל, כיום הוא יותר נכון לנו. והסיבה שהוא יותר נכון, כי בסוף זה עבודה של שיתוף פעולה. וכשיושב מישהו באמריקה, ולא כל כך מבין את המפתח, וכל הזמן עסוק במה הלקוח צריך, אז המפתח לא מבין אותו, הוא לא מבין את הלקוח. במקרה הטוב, והיו לנו כמה מקרים טובים כאלה, הוא הופך להיות באמת מנהל שיווק טוב, שפותר ללקוחות הבעיות, אבל הוא לא באמת מצליח לעבוד ביחד עם הפיתוח ולשנות את המוצר, זאת אומרת, לגרום למוצר לקבל את הצורה. במקרה הטוב הוא מצליח לשווק את המוצר הזה יותר טוב, ולפתור בעיות של לקוחות, והיה לנו מנהלי מוצר שעשו את זה מצוין. אם באמת מנהל המוצר צריך להשפיע על איך ייראה המוצר, הוא צריך להיות מאוד קרוב לפיתוח, הוא צריך שיהיה לו שיתוף פעולה, אמון, ואת זה מאוד קשה לעשות משני צידי האוקיינוס, ולכן המודל שאני יותר מאמין בו היום, או המודל שעובד אצלנו, זה לא שאלה של אמונה, זה המודל שבו אנחנו יותר קרובים לפיתוח.
אז הנושא השנה, החלטנו לדבר על נושא של חדשנות, ואיך, מה המשמעות של חדשנות בתחום של הפרודקט מנג'מנט, אבל לפני זה רציתי לשאול אותך שאלה בנושא של חדשנות, אז סך הכל צ'ק פוינט היא חברה חדשנית, אנחנו מספקים הרבה מאוד אינובציות במשך השנה, ורציתי לשאול אותך, וסך הכל אנחנו גם שוב חברה ותיקה, איך אתה רואה את הנושא הזה של חדשנות בחברות גדולות? זה אותו דבר כמו בחברות קטנות. איך אתה מעודד את זה? האם יש הבדל בין חברות ותיקות לחברות צעירות בנושא של חדשנות? ואיך אנחנו עושים את זה בתוך צ'ק פוינט? אני לא יודע אם להגיד, שוב פעם, מה זה חברה גדולה, מה זה חברה קטנה. ברור שכשמתחילים סטארט-אפ עם רעיון חדש, זה חברה שבאה כולה על רעיון חדשני שיכול לקום או ליפול. וככל שהחברה מתבגרת, בין אם זה חברה בת שנתיים, היא כבר לא ברעיון חדשני, אלא כבר ברעיון שהשקיע בו. ועכשיו השאלה, איזה שינויים צריך לעשות, איזה חדשנות צריך להכניס. ולפעמים צריך להכניס חדשנות אחרי שנה או שנתיים, ותמיד בחברות טכנולוגיה, הפרנסה שלנו זה חדשנות. להבדיל מעסקים אחרים שהם לא בתחום הטכנולוגיה, ששם זה לשמר את הקיים, אצלנו זה, וזה נכון היום לרוב העולם, זה רק חדשנות, זה רק לייצר שינוי והתקדמות. איך עושים את זה? זה באמת מאוד קשה. אני חושב שזה בהרבה תהליכים של, זה מורכב מתהליכים אבולוציוניים. יש לנו לקוחות, הם אומרים לנו מה הם רוצים. עכשיו צריך לזכור, הלקוחות יודעים מה כואב להם. הרבה פעמים הם יודעים להבין את הטרנדים העתידיים. הם לא יודעים לתכנן מוצרים. אם היו יודעים לתכנן מוצרים, הם היו בכיסא שלנו. אז אנחנו צריכים לקחת את ההשראה מהם, לא לקחת מהם את הספקס ולבצע אותם, אלא לקחת מהם השראה ולחשוב איך אנחנו הופכים את זה למוצרים יותר טובים ולדור הבא שלנו, ואיך זה משתלב בעוד רעיונות ובעוד כיוונים. זה דבר אחד, זה תהליך אבולוציוני שבא מהלקוחות, שהוא מאוד חשוב. תהליכים אחרים זה קצת תהליכים תחרותיים, לראות מה קורה בשוק, מה אנשים אחרים עושים, ולחשוב מה מתאים, מה לא מתאים לנו. לא, אני מאוד נגד לחכות, אבל אני מאוד בעד ללמוד ולהבין. והתהליך הכי חשוב לפי דעתי זה האינוביישן שלנו, ואת זה אפשר לעשות בהמון המון צורות, בין אם זה בריינסטורמינג ושיחות ומחשבה, ואת יודע, לקום בבוקר וכל, אני כל פעם אומר, אני קם בבוקר עם רעיון חדש, אם אני זוכר אותו שעה אחרי זה, אז כבר שווה לכתוב אותו על נייר. אם שבוע אחרי זה זה עוד רלוונטי, אולי זה באמת רעיון טוב שצריך לפתח אותו. זה דוגמה על הדברים האלה. דוגמאות אחרים, בחברה גדולה כמו אצלנו, יש לנו המון המון תהליכים יותר מובנים, אם זה סמינרים של אינוביישן, אם זה הקאטונים שמתברר בתור תהליך מאוד יפה, בין אם זה הקאטונים כלליים של בואו ניקח כמה ימים ונחשוב על רעיונות חדשים למוצרים, ובין אם זה הקאטונים מאוד ספציפיים, בואו נחשוב איך פותרים את בעיית הרנסמוור, למשל, הקאטון שעשינו לפני שנה וקצת, והיום יש לנו מוצר הרנסמוור הכי טוב ובין הבודדים שקיים, אנטי רנסמוור, שמונע רנסמוור בין הבודדים בעולם. שוב פעם, בעיה שלפני שנה וחצי נראית בלתי פתירה, היום זה כבר מוצר שנמצא אצל אלפי או עשרות אלפי לקוחות שיכולים להשתמש בו. אז צריך כל הזמן לחשוב על רעיונות כאלה, הרבה להיפגש עם לקוחות ולשאול אותם, וגם אני חושב לחשוף את המפתחים של המוצר ללקוחות ולשוק, כי בסוף נורא חשוב שהמפתחים של המוצר באמת יבינו איך משתמשים במוצר שלהם. עכשיו, איך אתה רואה את תפקיד המנהל למוצר בתוך התהליך הזה? סך הכל, יש הרבה מאוד שמובל על ידי אנשי הפיתוח, הנושא של הקטונים, דיברת, הרבה יוזמות מבתוך המערכת. ואיך אתה רואה את התפקיד של מנהל למוצר בתוך המשולש, אולי בתוך המשולש, שאיף משולש של מעורבות הפרודקט מנג'רס בתהליכי חדשנות, בצ'ק פוינט או בכלל? אז קודם כל, הרבה פעמים מנהל המוצר יכול לנהל תהליכים כאלה, לעשות הקאטון, להביא מדי פעם, שיודעים, אפילו תהליכי תקשורת שאנחנו לא תמיד מבינים כמה הם חשובים, לבוא פעם בכמה חודשים ולעשות סקירה של איזה תחום טכנולוגי ושל מה שלמדנו מלקוחות לקבוצת הפיתוח ולהנהלת החברה. אנחנו תמיד חושבים שאם אנחנו למדנו את זה ואם אנחנו מבינים את זה, אז כולם יודעים את זה. ותנחשו מה, בדרך כלל זה שאתם יכולים להיות מומחים בתחום שלכם, כל הקולגות שלכם, שאר חברי ההנהלה, שאר חברי הפיתוח, לא מבינים את מה שקורה. אז מדי פעם לעשות ריוויו כזה של מה קיים בשוק, בלי אפילו מטרה לשנות משהו, רק מתוך כוונה לחלוק את הידע הזה, זה תהליך שהוא מאוד בריא. בתהליכים של אינוביישן הזה, מי ליזום דברים כאלה כמו הקאטונס, מי להביא כל הזמן פידבק מהשוק, דרך להשתתף בהם, כשעושים הקאטון וחושבים על רעיון למוצר חדש, אז הרבה פעמים אפשר, אם לוקחים צוות של שלושה אנשים, אם אחד מהם מביא את הפידבק של השוק, הוא באמת הפרודקט מנג'ר, ואומר בואו נחשוב על המודל העסקי, בואו נחשוב על
זה הפידבק שלי מהשוק, השוק צריך את זה, לא צריך את זה, זה מאוד משנה את תפיסת המוצר, ולפעמים זה כשאנחנו עושים האקתונים, זה בקבוצת השיפוט, שבקרב, במודלים שלנו של האקתון, יש כמה יועצים שמסתובבים, אז אחד מהם כמעט תמיד הוא מפרודקט מנג'מנט, ויודע לתת את הפידבק על השוק ועל הביזנס, ובקבוצת השיפוט תמיד יש מישהו מהפרודקט מנג'מנט, שגם לוקח את הפרספקטיבה לא רק הטכנולוגית, אלא גם הפרספקטיבה של באמת, האם המוצר הזה הוא שימושי, צריך אותו, האם הקונספט יכול לעבוד. איך אתה רואה את ההשפעה של מיצוב מוצרים בהצלחה של מוצר? כלומר, אתה באמת רואה קשר והשלחה, איך אתה רואה את התפקיד הרואה? יש תפקיד מרכזי בנושא של מיצוב, הפוזישנינג, בכל מה שקשור ליציאה של מוצר החוצה, או שטכנולוגיה בלבד יכולה לייצר הצלחה במוצר? תראה, מוצר טוב, קודם כל הוא צריך להיות טוב, לעבוד, לבצע את מה שהוא צריך לעשות ולהיות נגיש ופשוט. אבל בוודאי שהמיצוב של המוצר זה הדבר, זה הגורם, זאת אומרת, הגורם הראשון במעלה זה שהמוצר עובד, הוא עושה מה שהוא צריך לעשות. אבל מעבר לזה שהוא עובד זה ממש לא מספיק. רוב האנרגיה שלנו בתור חברה צריכה להיות מופנה לאיך אנחנו משווקים את המוצר, לאיך אנחנו מציגים אותו, ולכן המיצוב שלו הוא סופר חשוב. זאת אומרת, אם אני לוקח אל הכוח ומסביר, יש לי פה, אני לא יודע מה, נוזל בפלסטיק מעובד, זה, אף אחד לא מבין על מה אני מדבר ואף אחד לא ירצה את זה. ואם אני עכשיו אתמקד בזה שיש לי את הפלסטיק הכי חדשני עם טכנולוגיית הדפסה מדהימה, גם לא מעניין אף אחד. אם אני אומר שיש פה משהו ש... שיש לי פה משקה חדש, או שיש לי פה אפיון כזה, התפיסה היא לגמרי שונה. ובחיים כמו, גם במוצרים, אבל בכלל בחיים, רושם ראשוני עושים רק פעם אחת. ואם נעשה את הרושם הראשוני הטוב, יהיה לנו הרבה הרבה יותר קל. לתקן רושם ראשוני מוטעה, זה הרבה הרבה יותר קשה מאשר לעשות את הרושם הראשוני הזה טוב. אז כשאנחנו באים ללקוח, אנחנו צריכים להשקיע המון המון אנרגיה, לדעתי, באיך למצב את המוצר נכון, בלעשות ניסיונות טובים. שוב פעם, אנחנו הרבה פעמים מאמינים שהתרגום של משהו מ-engineering זה לתרגם, לתאר את, את היכולות ההנדסיות של המוצר, ממש לא. אנחנו צריכים לנסות לתאר את התועלת ללקוח, אנחנו צריכים לנסות לייצר קונספטים שהלקוח מבין, אנחנו צריכים הרבה פעמים לתאר דברים בקונספטים חדשניים. את יודע, היום אנחנו מדברים על הטכנולוגיה שצ'קפוינט התחילה איתה, stateful inspection, קוראים לה שהיא הפכה להיות המובילה בשוק. קודם כל, שנתיים ראשונות, אני נאבקתי בכלל להסביר ללקוחות מהי, ולהיאבק על זה שהיא נותנת security מספיק טוב. ואז אמרו, מה פתאום? זה לא security מספיק טוב. זה הפך להיות הסטנדרט, וכבר 20 שנה זה מה שכל המתחרים מנסים לחכות. לקח לנו שנה או שנתיים בכלל לתת לטכנולוגיה הזאת שם. בהתחלה תיארנו את זה בצורה מאוד טכנית, שזה... לא זוכר איך זה היה, אבל שם הרבה יותר טכני, ואנשים לא הבינו, לא רק זה, גם מכיוון שהשם הטכני היה להגיד שיש לנו פאקט פילטרינג שהוא יותר מתוחכם, אז אנשים שייכו את זה לטכנולוגיה ישנה שנקראת פאקט פילטרינג, ומצבו אותנו כנגד טכנולוגיה שהיא באמת לא טובה, והמיצוב הוא לא היה טוב. ולקח לנו בערך שנתיים עד שמצבנו את הטכנולוגיה הזאת נכון, ומצבנו אותה עם העתיד ולא עם העבר למשל. עדיין היינו צריכים להיאבק את המאבק הטכני שאנשים המומחים באו ואמרו, זה כן ככה, זה לא ככה. אבל ברגע שאתה יוצר את הרושם הראשוני הנכון, או משייך את עצמך לקבוצה שאתה רוצה להיות חלק ממנה, אתה מיד עובר, הולך חמישה שלבים בסולם. עכשיו חמישה שלבים זה לא מספיק, וגם משם צריך להתקדם, אבל אם לא הגעת לשלב חמש, אז עוד לא התחלת את המשחק בכלל. טוב, אז אני רציתי שתי שאלות מהקהל ששלחו לנו. יש פה את תמר כהן אלת פה בקהל? היא פה. אני היום נמצאת בסטארט-אפ, שהוא אמנם בתחילת דרכו וקטן, אבל כבר מוכר ויש לנו לקוחות. ועכשיו אנחנו עושים את זה עצירה ושואלים את עצמנו מחדש אל מי בעצם אנחנו צריכים לפנות ואיך למצב את עצמנו. והשאלה היא איך עושים את המחקר שוק הזה כדי לבוא ולמצוא את המקום שלנו, שהמקום הטבעי הוא לבוא ולדבר עם לקוחות. אבל אנחנו מנסים לעשות את זה בלי בעצם לבוא ללקוחות הקיימים ולתת להם הרגשה שאנחנו לא מכירים באמת ולא יודעים ומנסים ככה להתגלת שלהם. אז איך פונים לשלב הזה של המחקר בלי לדבר עם הלקוחות הקיימים? א', לדבר עם לקוחות הקיימים זה תמיד טוב וזה בסדר גמור. לקוח אוהב ששואלים אותו.
שואלים אותו מה הוא חושב עלינו, שואלים אותו מה הוא חושב על העתיד, לקוחות מאוד מאוד אוהבים את זה, אז זה לא צריך לזלזל בזה. הדבר השני, אני כן חושב שצריך ללכת גם ללקוחות חדשים, ולנסות למצוא אותם, ולנסות להבין אותם. אחד החסרונות, ואני רואה את זה הרבה פעמים בכל התחום האנטרפרייז סופטוור למשל, שחברות מוצאות לזה לקוח דגל אחד גדול, ומאוד מחבקות אותו, ועושות הכל בשבילו, שזה מצוין, כי זה לקוח שהוא מאוד עוזר, אבל אז בעצם הופכים מלהיות חברה שמפתחת מוצר לחברת פרויקט עבור לקוח אחד גדול, וזה מאוד מסוכן, כי החברה רוצה בדרך כלל לפתח מוצר שילך למאות ואלפי לקוחות, ולא הרבה סטארט-אפים מצליחים לעשות את זה. אני נתקלתי בהרבה סטארט-אפים שממש מצליחים למכור למספר קטן של לקוחות גדולים, ולא למספר גדול של לקוחות מכל הגדלים. אז פשוט מחפשים עוד לקוחות ומחפשים עוד אנשים שמתאימים לנו. הטיפ שלי זה קודם כל לעשות בתור ישראלים, לעשות מיקס נכון בין ישראלים ללא ישראלים, אף פעם לא ללכת רק ללקוחות ישראלים. לקוחות ישראלים יש להם יתרון, לכן אני לא אומר להימנע מהם. היתרון שלהם שאנחנו מבינים את השפה שלהם, ובעיקר שהם מאוד ישירים, אומרים לנו את האמת בפרצוף, אז אנחנו מציגים להם מוצר, הם אומרים טוב, לא טוב, הם לא אומרים כן, אולי מאוד תחום מעניין, תבואו עוד חצי שנה, אלא הם אומרים את האמת בפרצוף וזה חשוב. מצד שני, הם ממש לא מייצגים את השוק, הם ממש לא, הסקייל שלנו, המורכבות, הדברים שקיימים בישראל, הרצון והיכולת לשלם על דברים, הם לא כמו של לקוחות שלנו בחול, אז חייבים למצוא מיקס נכון ולחפש לקוחות בחול. בחול, דרך אגב, אני תמיד מעדיף את השוק האמריקאי, כי אני חושב שבסוף מוצרי טכנולוגיה שמצליחים בארצות הברית, כל העולם מחכה את זה. כל העולם מסתכל לארצות הברית, מה שמצליח שם, כולם קונים. ולכן עדיף למצוא חן בעיני הלקוח האמריקאי, ואת זה אפשר בקלות לקחת לשאר העולם, ההפך ממש לא עובד. לבוא ללקוח האמריקאי ולהגיד זה להיט בישראל או זה להיט בגרמניה, זה ממש לא מעניין אותו. לבוא ללקוח הגרמני או הצרפתי ולהגיד זה להיט באמריקה, כולם קופצים. ופשוט לחפש, שנקרא את ה, אני, זה גם לא פרופיל אחד, את הפרופילים השונים של לקוח יד. מכיוון שאני לא יודע מה אתם עושים, אני לא יודע מה הפרופילים האלה, אבל אני יכול להגיד לכם שבתחילת ימי צ'ק פוינט זה היה מאוד קשה, כי לא היה שוק כזה של אינטרנט, ולא יכולנו לפנות לאיזה לקוח מאופיין, ובכל זאת הצלחנו למצוא 20 ארגונים שרצו להתחבר לאינטרנט, ולנסות למצוא את האנשים שמתחברים שם, ולנסות לשאול אותם איך נראה, מה הם רוצים ממוצר סקיוריטי, ובעיקר להראות להם את המוצר שלנו, ולהגיד האם זה, האם הקונספט שלנו מוצא חן בעיניכם, ומה הייתם משנים בו. לשמחתי, אני עשיתי את התהליך הזה, הגעתי ליותר מ-20 לקוחות כאלה, לשמחתי, רובם מאוד אהבו את הקונספט, ולכן נמשכנו בו. אבל מכל אחד מהם למדנו די הרבה על מה הצרכים, מה חשוב, כמה פשוט זה צריך להיות, ועוד הרבה דברים אחרים. תודה רבה, תמר. יש גם את שאלה מאסף בורד מאיבי. הוא פה? כן, הוא פה. היי, השאלה שלי זה איך אתה בחברה שלכם מצליחים לעשות innovation כשיש כל כך הרבה קבוצות שתלויות כל כך אחת בשנייה, שגם אם קבוצה אחת מצליחה לעשות משהו, אם קבוצות אחרות לא לפחות מיישרות את הקו, אז שום דבר בעצם לא קורה במוצר. שאלה טובה, וזה באמת קשה לסנכרן בין הרבה ארגונים, במיוחד שבצ'ק פוינט אני חושב שאחת החוזקות שלנו שאנחנו נותנים מערכת אבטחה שהיא אחודה, או מערכת אינטגרייטד של, זה לא עשרות מוצרים שונים שכל אחד מטפל באספקט אחר של האבטחה, אלא בעצם עשרות אספקטים של האבטחה שנמצאים בתור מוצר עם ארכיטקטורה אחידה, או לא מוצר אחד, אבל מעט מאוד מוצרים, נגדיר ככה, שכולם בעלי ארכיטקטורה אחידה. אז קודם כל זה הרבה תקשורת פנים ארגונית והרבה סינכרון בתוך הארגון. ב' כן לנסות לתת לקבוצות שונות לרוץ קדימה ולתת את הדברים. וחלק מהדברים הקשים זה גם באמת להבין איך נותנים לקבוצה אחת לרוץ קדימה, לצאת עם משהו שהוא קצת פחות אינטגרטיבי ואז לשלב אותו בחזרה. זה לא תמיד מצליח, אבל זה, וזה לא, בעיקר זה לא תמיד קל. בסוף אין ברירה, צריך להצליח. אבל החוכמה היא לאתגר כל אחד ולהגיד איך נרוץ הכי הרבה קדימה, ויש לפעמים הפתעות. יש לנו כמה מוצרים שהם לא היו הכי קשורים לקור שלנו והצליחו מאוד, ופתאום לקוחות נורא רוצים אותם, והם כמובן מחזקים את זה, לא מוצרים בתחומים אחרים. אז זה הרבה, זאת אומרת, וזה הרבה עבודת
לא נגיד אינטגרציה, אבל חיבור. אני חושב שהמפתח פה הוא התקשורת הפנים-ארגונית, שלקחת את ההנהלה של הפיתוח, לקחת את המפתחים השונים ולתת להם להבין למה מה שאנחנו מקדמים, גם הרעיונות היותר קטנים והיותר איזוטריים, הם חשובים להצלחת הארגון ואיך לעזור להם ולשתף פעולה. עכשיו יש עוד הרבה שיטות אחרות שהן יותר לא בתחום של פרודקט מנג'מנט אלא של פרודקט דבלופמנט, אבל זה אני חושב שהזמן קצר מדי מכדי לדבר עליהם פה. טוב, אז לסיום, בגלל שאתה חובב טכנולוגיה ופשוט עוד איזה רק איזה שאלה אחת אישי, גיל, רק מי שיודע, הוא באמת חובב טכנולוגיה וגאדג'טים, אז תספר לנו איזה גאדג'ט האחרון שיש לך, ומה... אוי, זו שאלה קשה, גאדג'ט האחרון שיש לי... בדרך כלל שואלים אותך או על מסעדות טובות או על גאדג'טים, אבל פה זה אוכלוסייה, אפשר לשאול על גאדג'טים. שאלה טובה, לאחרונה, אני לא יודע איזה גאדג'ט... יש לך אחד שאתה מעיף מהגיא כל מיני. דרונים, היום הלהיט זה דרונים, וזה באמת, אם מסתכלים דרך אגב על באמת, זה עולם באמת מעניין, בדיוק אתמול בלילה התקבלה החלטת ממשלה להתחיל לפקח על התחום הזה, אז הולכים לקחת את זה מתחום פתוח ואינובטיבי לתחום שאולי יעשו בו יותר רגולציה, אבל זה דרונים, דרך אגב, זה באמת דוגמה מצוינת למוצר מאוד אינטגרטיבי, כשלוקחים מוצר שיש בו מכניקה ומנועים ואלקטרוניקה ואופטיקה והרבה תוכנה, הדרונים המודרניים שיודעים למקם את עצמם. בעצם המון המון טכנולוגיות שלא חשבנו ש... בוא נגיד ככה, לפני 10 או 20 שנה זה היה נראה מדע בדיוני שהן יכולות לעבוד ביחד, תקשורת, שם הרבה תקשורת בפנים, וגורמים לזה להיות משהו סופר פשוט שאחרי, לא יודע, רבע שעה טריינינג, שזה הרבה מבחינתי, כי אני בדרך כלל אין לי סבלנות ללמוד משהו במשך רבע שעה, אני מנסה להצליח ללמוד אותו במשך 5 דקות, זה מדהים לראות איזה דברים יפים אפשר להגיע, ודווקא זאת דרך אגב מהפכה די מעניינת, כי היא לא מובלת היום על ידי חברות אמריקאיות, דווקא מובלת על ידי חברות סיניות, של, זאת אומרת, לא רק שמייצרות, אלא גם מפתחות את המוצר. אז זה דווקא מהפכה די מעניינת, שאני לא יודע אם זה צריך להראות על איזשהו כיוון של העולם. זה הדרך של גיל לפקח עכשיו על העובדים מבחוץ, הוא מטיס דרון, בודק את המת העובדים שלהם. Okay, זאת אומרת, גיל... אם שולח את הדרון עם הילד בבוקר להסעה, זה כבר קרה לי בקיץ שהילד הלך להסעה, הוא הלך כמה מאות מטרים מהבית להסעה, עקבתי אחריו עם הדרון, אז במקרה אחד ראיתי, קודם כל ראיתי שהוא מגיע בשלום וזהו, ילד קטן, בן 9, אבל הדבר השני שראיתי, יום אחד ראיתי שהוא עלה על ההסעה לא נכונה, הרמתי אליו טלפון, אומר לו, אתה יודעת, מה האוטובוס? הוא אמר, זה לקייטנה? אמר לו, כן. אז הוא, ראיתי לו, אתה התבלבלת, זה לא האוטובוס הנכון, הוא ירד ממנו, ויום אחר ראיתי שהנהג נסע, זה דרך אגב מראה תקשורת מודרנית. ראיתי את האוטובוס, עקבתי ברחובות השכונה, כאן, 2 רחובות מכאן, ראיתי שהאוטובוס נוסע לכיוון ההפוך, חיכיתי דקה לראות שהוא לא חוזר, התקשרתי לאוטובוס, הוא אמר, באמת חשבתי שהילד לא בא היום. החזרתי את הנהג אוטובוס לאסוף את הילד. אתה רואה תיבנו של תקשורת, דרונים, פיקוח על השכונה. גיל, תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה, גבי, ותודה רבה לכולכם.